ברגר, באיגלו בודד, בקוטב הצפוני. די, שקט. נו, שקט, כמה פעמים אפשר לבקש? כמה? אני הולך למות, ברגר. אני הולך למות, אני נכחד. אתה לא נכחד, יונה, יש לך קצת חום, זה הכל. אני רוצה שתבטיח לי, ברגר, שאחרי שאני אמות, אתה תיקח את ה... את מה? את מה, יונה? מה אתה רוצה שאני אקח? יונה, אמרת שאתה רוצה לתת לי משהו לפני שאתה מת. אני מת? ברגר, אני מת! לא, אתה עוד לא מת. רצית להגיד לי מה אתה רוצה להוריש לי. נזכרתי. אוי, טוב שאתה איתי ברגעים האחרונים שלי. ברגר, אתה החבר היחיד שלי. נכון מאוד. ורק לך אני מוכן לתת את ה... את מה? את מה, יונה? מה זה? איפה זה? כמה זה שווה? זה הדבר הכי יקר לי בעולם. אז תביא לי את זה, אני אשמור לך עליו. ברגר, מה? אם אני אמות אתה תצטער? מאוד, מאוד מאוד. אני אהיה מדוכא, יונה, לשלי. תביא לי את הדבר הזה, זה יקל עליי. רע לי! מה? תביא איזה תרופה! לא, תביא תרופה! אתה לא צריך שום תרופה, יונה. שום תרופה. יעביר. מה? נגמר לי אוויר. דיקור סיני, זה מה שאתה צריך, יונה. איפה מרכז הנשימה הסיני שלך? פה. רק רגע. יותר טוב עכשיו? נפתח לי משהו. אבל גם נסגר לי משהו. יש לי סחרחורת, אני רואה כחול. יונה, זה בסדר. ברגר פה לידך, אין לך מה לדאוג. כל כך הרבה דברים שלא עשיתי בחיים. מה אתה מדבר, יונה? עשית הכל, לא נשאר לך כלום לעשות. אתה לא אומר את זה סתם בשביל להרגיע אותי? מה פתאום, יונה לחמוד. היו לך חיים סוערים ומסעירים. מה, באמת? כן. אתה זוכר למשל שזכית במסחטת מיץ בתחרות כישרונות צעירים בעיר הנוער? לא זוכר. אבל השתתפת בתחרות. לא. הסתובבת שם, מאוד נהנית. לא נתנו לי להיכנס. גירשו אותי, השומר גירש אותי כי הצצתי לסדרניות מהחומה. אתה רואה איזה חיים מעניינים היו לך? איזה מעניינים? לא ראיתי כלום, התחתונים הסתירו. מה? יונה, תחזיק מעמד, יונה. תנשום עמוק, ועכשיו תגיד לי, מה זה הדבר הזה שאתה רוצה לתת לי? הדבר הזה שאני רוצה מה, זה עובר אצלנו במשפחה מדור לדור והערך שלו רק עולה ועולה. תן לי את זה כבר! קח, ברגר, קח. תשמור על זה, ברגר. ותבטיח לי... תוריד את הפה כבר. זה ריק. יונה, זה ריק. זה הקופסה. מה? זה הקופסה. מה מיוחד בקופסה הזאת? בקופסה הזו, ברגר. בקופסה הזו. התחבא כל המשפחה שלי בזמן המאורעות. מה? תראה באיזה תנאים. וסבא לא היה ילד. מה אני יכול לעשות עם זה? להיזכר, ברגר. מה? להיזכר. להיזכר? כן. זה... שב, גם. יש לי קשיים. לא, אל תעשה לי את זה, ברגר. אז תשאיר אותי לבד. מי ישמור על הקופסה, ברגר? אני נכחד, יונה. אני נכחד. ככל שמצבו של ברגר החמיר, ככה ההרגשה שלי השתפרה. ועל זה כבר אמרו חז"ל. מדוע האדם זקוק לחבר? כדי לשאוב נחת מסבלו של אחר.